היי, אתם. כן, כן, אתם. אתם מזהים אותי? לא? ועכשיו? נעים מאוד. אני הרב-קו שגר אצלכם בארנק. נוסעים באוטובוס? מצוין. רציתי לעדכן אתכם בשינוי קטן שיהפוך את חוויית הנסיעה לטובה יותר. מהיום עולים גם מהדלת האחורית, באוטובוסים המסומנים בלבד. בואו איתי לראות איך זה עובד. קלטו את הרב פשטות. מיד כשעולים לאוטובוס מניחים את הרב-קו הטעון על מכשיר התיקוף הנמצא סמוך לדלת האחורית. חשוב לציין, יש לתקף את הרב-קו בכל נסיעה באוטובוס, גם בנסיעת המשך וגם בנסיעה עם חופשי חודשי. אור ירוק, סעו לשלום. אם הופיע אור אדום, או אם נתקלתם בכל בעיה שהיא, יש לפנות לנהג. לסיכום, עולים לאוטובוס מאחור ונהנים ממגוון יתרונות. אין צורך לעבור דרך הנהג, בלי תור, בלי עודף ובלי עיכובים מיותרים. מתקפים במכשיר התיקוף, וזהו בעצם. או במילים אחרות, עולים עם הרב-קו מאחור וחוסכים את התור. ואם אין לכם רב-קו, זה הזמן להצטייד בי. שתהיה לכולנו נסיעה נעימה ובטוחה.